יפה, מרשים. אקסל שולטת? אקסל? אז בטח, עם התורים, עם הנוסחאות, עם הפיבוטים, עם ה... לא. עדיין לא. בואו לשדרג גם אתם את הקריירה שלכם בעזרת קורסי אקסל, קורסי תכנות, מדעי הנתונים ועוד מאות קורסים שמחכים לכם חינם בקמפוס IL. מה עם רכב? עדיין לא. אוקיי. חפשו בגוגל קמפוס IL, אתר למידה הלאומי של ישראל.